שלום טליה. שלום. מה שלומך? בסדר. ספרי לי קצת על המשפחה שלך. יש לי אבא ואבא ויש לי אח. איך קוראים לאבא ואבא? דורון ודורון. דורון ודורון? כן. טוב, זה קל לזכור את השמות. כן. את בת כמה? 9. ואת יכולה להגיד שהילדות שלך שונה באיזושהי דרך מהילדות של ילדים שלומדים איתך בכיתה? האמת שממש לא, רק יש לי אבא ואבא, אבל לא. בכלי לא. פשוט יש אנשים שחושבים שיש הבדל ושילדים שיש להם אבא ואבא או אמא ואמא חיים בצורה שונה. וזה ממש לא נכון. אולי יש חלק שכן, אבל אנשים שאני מכירה, לא, זה לא בדיוק שונה מהחיים של אנשים חיים. אז מה חשבת כששמעת לאחרונה על זה שהמדינה מתנגדת לאפשר לזוגות חד מיניים לאמץ ילדים? שזה נורא מעצבן, כי יכול להיות שאם היו עושים עוד חוקים ועוד חוקים, בתקופה שאני נולדתי, אני ואח שלי לא היינו נולדים. וגם נראה לי עוד מלא אנשים, כאילו עוד מלא ילדים. אם על הילדים לא יוולדו, או מלא ילדים לא יהיה להם משפחות. המון ילדים, נגיד, יתומים היו נשארים בבית יתומים. והמון ילדים בכלל לא היו, הם בכלל לא היו קיימים בעצם. אם אנשים פשוט לא, המדינה לא תאפשר את זה. אבל את יודעת, המתנגדים לאימוץ כזה של ילדים בידי זוגות חד מיניים אומרים, הטיעון המרכזי שלהם הוא שזה לטובת הילד. שילד שגדל אצל הורים חד מיניים, יש לו איזשהו מטען רגשי כבד. לא נכון. אין לך, את לא הרגשת אף פעם מטען רגשי כבד כמו שמתארים? בחיים לא, גם אח שלי לא. ולא נראה לי שיש לי גם שתי חברות, שיש גם יש להם אבא ואבא, לא נראה לי שגם הם לא. זה ממש לא שונה. זאת אומרת, זה גם משהו שיש בסביבה שלך, מסביבך עוד ילדים כאלה. זה לא שזה זר לך, זה לא שאת היחידה בעולם מבחינתך שגדלה. אני ממש לא. אבל כשהיית קטנה יותר, למשל, ראית שלילדים אחרים יש אבא ואמא ולך לא הייתה אמא, זה לא נראה לך מוזר? האמת שלפעמים חקרתי קצת איך זה, אבל אף פעם לא הרגשתי שאני מפסידה משהו. לא התאכזבתי מזה שלי אמא בחיים. לא בדיוק השפיע עליי. ואיך הילדים שהיו איתך בגן או שלומדים איתך בכיתה, איך הם הגיבו כשהם גילו פעם ראשונה שיש לך אבא ואבא דורון ודורון? הם מקבלים את זה מאוד בסדר, וכל החברים שלי יודעים מזה, והם לא מגזים על זה בצורה מאוד מוזרה ולא זה. בדרך כלל החיים שלי לא ממש משונים. אף פעם לא היה ילד שצחק על זה, שלעג לך? האמת שבטח אנשים מצפים שכן, שיהיו דברים כאלה. אני לא יודעת אם יכול להיות שילדים אחרים זה קורה, אבל בחיים לא צחקו עליי על זה, לא. כי לא נראה לי שיש מה לצחוק, בסך הכל יש לי אבא ואבא. מה היתרונות אגב בזה שיש לך אבא ואבא? דבר ראשון, כפי שאני רואה אצל חברות שלי, האמהות נגיד לא מסכימות לעשות דברים שההורים, שהאבא הם נגיד כן. אני לא מכלילה, כן, אבל יש אמהות שהן לא מרשות לעשות דברים מסוימים, כמו נגיד סתם ללכת ללונה פארק. מה, ואבות מרשים יותר? יש אבות שלא מרשים, יש אמהות שכן מרשות. זה קטע מאוד מוזר, אבל לפעמים כן, לפעמים לא. ובכנות, יש כן איזשהו רגע אחד בחיים שהיה לך, שאמרת, אך אם הייתה לי אמא? שהייתי קטנה יותר, כן. כי דיברו על זה המון בגן, על משפחה ודברים כאלה, זה המון גנים עושים דברים כאלה. פשוט לפעמים כן, אבל יש לי חלקיק שנייה ולא להרבה זמן. ושנהייתי יותר גדולה, אז חשבתי על זה והפסקתי להתחרט על זה. כי אין על מה להתחרט. בסך הכל יש לי הורים ממש מדהימים. אני חושבת שפשוט אנשים מתרגשים כל כך, כאילו מתרגשים מבחינה שהם חושבים שזה חריג מאוד, זה מוזר. אם זה ממש לא, ואני חיה את החיים שלי כמו שגם אם הייתה לי אימא, כנראה. אתה לא איזה אימא הייתה לי. אם במקרה עכשיו שרת המשפטים או שר הרווחה, שהם האנשים שאחראים בעצם בכל הסיפור הזה שהתחיל, אם הם אולי במקרה צופים בך עכשיו, יש איזשהו מסר שאת רוצה להעביר להם? אם אנשים רוצים לחיות את החיים שלהם, כי אני לא מרגישה חריגה. אני פה ואני פשוט מרגישה שאני חריגה, ואני לא מרגישה שאנשים אחרים חריגים. פשוט כדאי לתת לאנשים לחיות את החיים שלהם כמו שהם רוצים, כי בסך הכל זה לא החלטה של הממשלה איך אנשים יחיו את החיים שלהם, אם הם לא פושעים נגיד או לא יודעת. זה לא החלטה שלהם בסך הכל. זה פשוט מוזר שהם פשוט רוצים לעצור אנשים לעשות את הדברים שהם רוצים. טוב, טליה, אני מאוד מקווה שהמסר הזה יעבור אליהם, ותודה רבה לך.
בבקשה.